אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתיאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומה. מה הכוונה של רבי אליעזר ורבי אלעזר בן עזריה שאמר, לא זכיתי שתיאמר יציאת מצרים בלילות? הלילות זה מרמז על הזמנים של קטנות הדעת, השכחה והצמצום שאנחנו עוברים בעולם הזה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, לא זכיתי להעיר בתוך נשמות ישראל שגם בזמנים של הקושי נזכור את הניסים המופלאים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. כי כל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים, וממשיך להוציא אותנו ממצרים. והכל זה בניסים מופלאים. כי הקדוש ברוך הוא אומר, בחרתי אתכם מכל העמים, והייתם לי עם סגולה וגוי קדוש. אבל בזמני הצמצום והקטנות, פתאום אנחנו שוכחים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא עלינו, את הניסים המופלאים. הבעל ההגדה שערך את הסדר, אמר את הדברים שהכניס בתוך ההגדה, את הדברים של רבי אלעזר בן עזריה, כדי לעזור לנו, לזכור, שגם בלילות צריך לזכור את יציאת מצרים. מה הכוונה גם בלילות? גם בזמן הקטנות והצמצום, שאנחנו לא רואים את הניסים, לא רואים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, צריך לזכור, אין עוד מלבדו. הוא זה שגאל אותנו, הוא זה שעזר לנו עד הרגע הזה להגיע לפה, והוא לא יעזוב אותנו, וזה יהיה עד הגאולה השלמה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.